לחזור. אני לא יודעת אם להסתכל קדימה או להסתכל אחורה. מה? עוד מעט תגיע דיבורית גדולה יותר, הלכו לארגן משהו, הגברה יותר רצינית. שומעים? שומעים אותי למעלה? אוקיי, שלום לכולכם, ברוכים הבאים. בסדר? יותר ווליום. אם את שמה ווליום, את יודעת... אוקיי. יש פה מקום אבל למטה, את עושה? ברוכים הבאים לכולם, אני מוכרחה להגיד לכם שאני מאוד מאוד נרגשת. אני גם נרגשת, שמי שרה. אני כבר כ-13 שנים מסתובבת פה במקום הזה, כמעט בית שני שלי, מחוברת. אנחנו בהר הזיתים, ההר אשר מקדם לעיר. לא יותר חזק. תבואו למטה, יש פה מקום לשבת. כן, אני אחלק את המדרגה. יביאו עוד מעט דיבורים. טוב, אני אנסה להרים עוד יותר את הקול. אני חוזרת ואומרת, אני מאוד נרגשת, היום יום הזיכרון, תפשין. לא, אל תעשה לי את זה, אל תעשה לי את זה. תיקח את זה. תודה. אני ככה... קצת כל הזמן בשבילי זה תעלומה, זה חידה, מה יהיה היום? כמה אנשים יגיעו? איך אני אלך עם כל כך הרבה אנשים בתוך הקברים? אז נראה, אנחנו כולנו נקווה שנסתדר ככה. אני אפתח אולי בקטע קטן שיושב ראש הכנסת רובי ריבלין לפני שנתיים בעצרת הזיכרון אמר פה, ואני חושבת שזה מתאים למעמד שלנו פה, ככה הוא פתח. הורים, אלמנות, בנים ובנות, אחים ואחיות, משפחות אהובות, בשעת כל דממה דקה, בשעה שבה העם כולו עומד ומתייחד עם גיבורי החיל, גיבורי מערכות תקומת ישראל, עומדות רגלינו אנו על ההר הזה. ההר הזה הר האמונה, הר תחיית המתים, הצופה מול מקום מקדשנו, כבר ראה הכל, וספג לקרבו הכל. הוא ראה את אברהם מושיט את המאכלת, ואת המלאך קורא לו, אל תשלח ידך אל הנער, ושמע זעקת דוד, האב השקול, בני בני אבשלום, מי ייתן מותי אני מתחתך. ההר הזה ראה את זיתיו מרמסים תחת רגלי לגיונות זרים ונצורים, מגינים, לוחמים לחירות ישראל, נאנקים תחת שלטון זר ולא מוותרים, יוצאים לגלות ונשבעים, אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני. ההר הזה ראה את הנרצחים בתרפ"ט ואת עולי הגרדום ואת גיבורי מערכת תקומת ישראל מגילים בחירוף נפש על העיר העתיקה ונסוגים ממנה רק כדי לחזור ולשוב עליה לעולם. ואנחנו יכולים להמשיך ולהמשיך, ההר הזה ראה הרבה הרבה דברים. ואני יכולה לומר אולי כמו השיר, וההר הזה לא ראה כל כך הרבה אנשים ביום הזיכרון שבאים הנה לפקוד את קברי החללים וללכת היום ביום הזיכרון כאן במקום הזה בין המצבות ולשמוע את סיפורם של המצבות. אנחנו, מה שילווה אותנו מיוחד בהר זיתים, בדרך כלל אנשים רואים את בית קברות הלאומי יותר בהר הרצל, אבל אנחנו בהר הזיתים, אני חושבת שהמיוחד שזו זה בית קברות יהודי לאומי, וגם לנו, זה לא איזשהו גם, גם פה קבורים הרבה מאוד חללים. היום שאלתי מה מספר החללים שקבורים פה, אז אמרו לי כ-200. 22. לא, 200 חללים שנפלו במערכות ישראל. 222. או, יש לי עדכון פה. אז בסדר. כל הזמן שואלים אותי על מספרים, על מספרים, אני לא כל כך אוהבת את זה, אבל אני רוצה לתת מענה לאנשים. אז אנחנו פה בעצם במוזיאון הלאומי ההיסטורי שלנו. אנחנו בלי קירות, אבל זה המוזיאון, זה הקושנים שלנו כאן, המצבות האלה. כל מצבה ומצבה יש לה סיפור אישי, יש לה סיפור יהודי ויש לה סיפור לאומי. וכל מצבה ומצבה זה איזושהי חוליה בשרשרת הדורות של עם ישראל. כאן שוכבים דורי דורות אנשים שבאמת לחמו והגנו וחלמו ועמלו ובנו את ירושלים ובכלל בארץ ישראל.
מה שאנחנו נעשה היום, אנחנו ננסה קצת ביחד לגעת במעט מהסיפורים של הנופלים. אנחנו, כל סיפור של הנופל הוא קשור לאיזה אירוע שהתרחש כאן בירושלים בתקופה, אני מדברת בעיקר בתקופת תש"ח, אבל גם בתקופות אחרות, ואנחנו בעצם עוברים ככה בצורה מיוחדת על ההיסטוריה שלנו כאן, על העיר, של העיר ירושלים. אני יודעת, אולי נשים ככה רגע אצבע, מי היה פה כבר בסיורים? שאני אתרשם. אני חושבת שאי אפשר לעמוד במקום הזה בלי לומר כמה מילים על תולדות בית הקברות. הרי אנחנו נמצאים בבית... איפה זה בי, הורן? אני, פה. בואי תראה אותו לבית ההגברה החדשה, בואי. המפתח לא אצלי. ממש זה אצלך. לא. בואי נבדק, לא יותר פותח בטור. לא מפתח. אוקיי, אפשר להמשיך? אני רוצה מספר מילים, באמת יום הזיכרון זה מפגש בין המקום, בין התקופה ובין הסיפור, בין העלילה כמו שאנחנו אומרים, בין הסיפור של האנשים. אז אני רוצה לדבר על המקום הזה, 60 שניות על המקום הזה, על בית הקברות העתיק פה. בית הקברות כבר 3,000 שנה יהודים כבר קוברים את מתיהם בעצם כאן, באזור הזה. זה התחיל כאן בסילואן, מתחת הסילואן קבורים, יש כאן 50 מערות קבורה, סוף ימי בית ראשון, אצילי ירושלים נקברו שם. כאן כל הרכס של הר הזיתים בתקופת בית שני, באבו דיס ועד למעלה, עד הר הצופים, וגם בתוך ירושלים, יש לנו מאות מערות כוכים של סוף ימי בית שני. 70 לספירה קט, אין קהילה, אין גם בית קברות. בית הקברות הוא בית החיים. בית הקברות משקף לנו את מה שקורה לנו בחיים. אם אין לנו אנשים, אין לנו גם בית קברות. 600, אני רצה איתכם מהר, 638 יהודים מתיישבים בירושלים, יש קהילה, אבל אין לנו עדויות מבתי של קברים שנותרו מאז, וגם אין תיארוך עליהם. בעצם בית הקברות כמו שהוא היום, כשבית קברות פעיל, אנחנו שומעים לראשונה בתקופה הממלוכית משנת 1267 על עולי רגל שמספרים לנו שיש כאן בית הקברות, שבית הקברות מתחיל מתחת, פחות או יותר איפה שהיום בית הקברות המוסלמי, מתחת לחומה. התלמיד של הרמב"ן למשל מספר את זה, רבי עבדיה מברטנורה מספר לנו שעכשיו בית הקברות הוא בעמק יהושפט, אבל לפני כן הוא היה מתחת לחומה, מתחת לחומה, והם מתארים, בזכות עלי הרגל אנחנו יודעים איפה התחיל בית הקברות. אז בית הקברות התחיל במדרון המזרחי, יורד לעמק יהושפט ומתחיל לטפס לאט לאט, קונים חלקה אחרי חלקה. יש פה חלקות של וואקף תלחיה, יש חלקות של הקדש, ורוכשים חלקה ועוד חלקה ועוד חלקה. בית הקברות מטפס עד לכאן, ממשיך מדרום וגם במדרון המזרחי. זו עיר גדולה מאוד, בית הקברות. אנחנו מדברים היום, דיברנו על מספרים, כמה מצאת? כ-110,000 קברים פה בבית הקברות היהודי. באמת מבית קברות גדול ועתיק, ובהתחלה בית הקברות הוא כולו ספרדי. למה ספרדי? בית החיים. יש לנו קהילה ספרדית, אז יש לנו גם בית קברות שהוא ספרדי. עד 1856, הקהילה האשכנזית, יש לנו תלמידי הגאון מווילנה שמגיעים הנה בשלושה גלי עלייה, והקהילה האשכנזית רוכשת כאן חלקה באמצע המדרון המערבי, המדרון המערבי של ההר, וזאת חלקת הפרושים, חלקת הרבנים. ב-1856 גם החסידים רוכשים פה חלקה, ממש מתחתנו, יש חלקה שנקראת חלקת וולין הישנה. חלקת וולין הישנה זו חלקת החסידים הראשונה, שמי שייסד אותה, מי שרכש אותה, זה רב ישראל בק ובנו רב ניסן בק, תפארת ישראל, היום זה בכותרות, כבר מתחילים לעשות שם חפירות הצלה, והם אלה שגם קבורים פה גם, ממש במרכז החלקה.
יש לנו אחרי כן גם אצל כל הספרדים, יש לנו חלקות של בבלים, של גורג'ים, של פרסים, של תימנים, ככה 12, יש לנו 12 חלקות של חברות קדישא, הרבה מאוד. זה לא פשוט, יהודים לא תמיד חיים בשלום, ובוודאי לא חברות קדישא, מי שיודע. חברות קדישא זה עניין של כוח, זה עניין של כסף ושררה, זה לא פשוט הסיפור. בשנת 1935 רוכשים לראשונה חלקה כאן בחלקת קהילת ירושלים, איפה שהחלקה הסגורה שכאן. זו החלקה היחידה שרוכשים אותה בתקופת המנדט, וזו החלקה שהמיוחד שבה שהיא שייכת לכולם. לא משנה מאיזה עדה אתה, מאיזה מפלגה אתה, החלקה הזאת היא של כולם. וכאן מתחילים לקבור, בעצם רוכשים אותו ב-35, אבל רק ב-1939 מתחילים לקבור כאן. למה ב-39? יש לנו מוראות תרצב תרצת. לא ניתן לקבור כאן בתקופת המוראות, ומ-39 עד 1948 קוברים עד 25 בפברואר 1948, קוברים כאן. מה שעכשיו אני רוצה רגע להתמקד, מה קורה לנו מכ"ט בנובמבר, 29 בנובמבר, מישהו יודע מה התאריך העברי של תחילת מלחמת העצמאות? תת זין כסלב, מעניין, כולם יודעים כ"ט בנובמבר, התאריך העברי הוא תת זין בכסלב, ומתחיל אז בעצם ירושלים במצור. ירושלים במצור, הר הזיתים מצור בתוך מצור, חברים. אנחנו פה מוקפים, מה לעשות? צריך לדעת, בית הקברות הזה הוא בית הקברות היחידי שיש בו בירושלים. רק פה קוברים, אין מקום אחר לקבור. ואז אנחנו, והבית הקברות הזה, מה לעשות? מוקף בכפרים ערביים. יש לנו, אנחנו פה בכפר עטור, דיברנו על הכפר סילואן, יש לנו את ראס אל עמוד, יש לנו את אל-עזריה, את אבו דיס, שם יש לנו איסאוויה, ואנחנו ככה בפנים, ואנחנו צריכים לקבור את מתינו בתוך המקום הזה. אז אתם מבינים את הסיפור הזה. אז מה שמתחיל לקרות, מתחילים גם, יש לנו מוראות, כולם נלחמים על ירושלים. ירושלים יורקים עליה דם, מה שנקרא. גם אנחנו וגם הערבים נלחם עד טיפת הדם האחרונה כדי שירושלים תהיה שלנו. מתחילים, נפטרים גם האנשים שמדרך הטבע נפטרים, אבל יש לנו הרבה מאוד הרוגים, הרבה מאוד חללים. והגופות מצטברות בבתי חולים. בתי הקירור מלאים, מחזות מאוד מאוד קשים, גופות מוטלות בשערי בתי החולים, אנשים מדליקים נרות זיכרון, לפעמים בני משפחות יושבים, ולוויות יוצאות רק פעמיים בשבוע, ביום שני וחמישי. ובני משפחה לא נותנים להם ללוות. יש לנו ליווי של ההגנה, ויש לנו ליווי של... לא, יש לנו, נגיד ככה, יש לנו ליווי של הבריטים, הבריטים הם בעצם שומרים לנו, אבל עם הבריטים יש לנו קצת בעיה, כי כל ירייה שהם פותחים בירייה, אז הם נסוגים אחורה. אז יש לנו גם בפנים, בחווה ההגנה, הם מלווים את הלוויות האלה, ו... רגע, אולי שומעים אותי? לא, יכול לדבר. שומעים את זה אצלך? זה להוריד. דבר שווה בשניהם, אבל לא נמצא. בדיוק, גם בצילום. עכשיו שומעים? שומעים? חזי, עוד ווליום. עוד ווליום, חזי? תכוון את זה אליה, כי אז... תביאי רגע. 1, 2, 3. כן, הוצאת אותי מהרצף, אבל נחזור, זה בסדר. אלה החיים.
שומעים? כן. אוקיי, אז אני הייתי מהליווי של ההגנה. הליווי של ההגנה, הם הגיעו בדרך כלל גם בחורים ובחורות. למה בחורים ובחורות? כי אסור לשאת נשק. והבחורות הן מפרבלות, כמו בשירים, הבחורות נשאו את הנשק בתוך החזה, וככה הם הלכו, זוגות-זוגות הם הגיעו עם בליווי. אני רוצה לקרוא לכם קטע קטן. מאחד ממלווי השיירות, שלפני שנה עוד היה איתנו פה, הוא חי בן 90 בתל אביב, קוראים לו זכריה אלחנתי, והוא מתאר קטע קטן, אני אקרא לכם מתוך לוויה אחת שהוא מלווה אותה. כף א' בשבט, שעה 10 בלילה, זה עתה סיימתי משמרתי ונפניתי לישון לעיקון למחר בבוקר, לג'וב הקבוע בימי שני וחמישי, והוא ליווי השיירות להר הזיתים, להתמנת גופות הנפטרים הנאספות בבית החולים ביקור חולים. והוא מתאר, קמתי וחיכיתי לצאת שיירת ההלוויות כמתוכנן. השעה 5:30 בבוקר, המשוריין כבר מוכן לצאת לדרך, שלוש חברות מצפינות בתוך בגדיהם סטן מפורק ללא קאט, הן נכנסות למשוריין ראשונות, ואנו שלושה בחורים אנשי הגנה נכנסים אחריהם. כל אחד מאיתנו מתיישב ליד אחת הבחורות, מתמקמים סמוך לשנב המשוריין כדי לאפשר תצפית מתאימה ולמנוע הפתעת המלווים מההתקפה של הספסוף הרבי. מבית החולים ביקור חלים בשקט ובדממה, נישאות גביעות הקדושים והנפטרים ומונחות על אוטו מסע. אנשי חברה קדישה עושים עבודת קודש, והמושג גחשה, גבילות חסד של אמת, מקבל כאן מושג של קדושה אמיתית. תשע גביעות מוכנות לליווי למנוחת עולמים. והוא מתאר את זה עוד ועוד, אפשר לקרוא את זה, אפשר למצוא גם את התיאור שלו היום באינטרנט, של דוד מוריה, יש אתר של דוד מוריה, וזה נמצא שם. וככה, זה הסיפור עד 22 בפברואר. מה קורה לנו ב-22 בפברואר? 22 בפברואר יש פיגוע המוני בבן יהודה. 54 הרוגים. 54 הרוגים לא ניתן לקבור פה בשום מצב כאן בהר הזיתים, במצב כמו שהוא. ולכן, פותחים לראשונה את הסנהדריה. פה נקברו שלושה או ארבעה חללים של מבן יהודה. אנחנו נראה אולי נגיע לאחת מהם למעלה, והשאר קוברים אותם בסנהדריה. למעשה ב-25 בפברואר הר הזיתים נסגר. ב-25 בפברואר קוברים בסנהדריה. בסנהדריה קוברים עד ה' באייר, כי בה' באייר ועל הגבול גם שם לא ניתן לקבור, ועוברים לשייח' באדר. בשייח' באדר זה בית הקברות הזמני במלחמת העצמאות, עד שפותחים את הר הרצל. כשפותחים את הר הרצל, אז מעבירים את החללי צה"ל להר הרצל משייח' באדר. אז זה ככה, איך אומרים, 60 שניות 40, עד 1948. מה קורה לנו מ-48 עד 67 פה? מ-48 עד 67, אני בדרך כלל עושה את זה, מתארת את כל הסיפורים בבית הקברות, במהלך בית הקברות. אבל כיוון שאני רואה את המספר הרב של האנשים פה, אז וכולה, אני כבר אנצל את זה פה, כי אני לא יודעת עד כמה ישמעו אחר כך בתוכו. מ-48 עד 67 יש לנו 19 שנה ששלטון ירדני כאן בבית הקברות היהודי. עכשיו תדמיינו לכם, אנחנו חיים פה, איך אומרים, עולם ירושלים לא הייתה ככה, זה יצירה של מדינת ישראל שהיא פורסת את כנפיה. מעולם הר הזיתים בית הקברות לא היה נראה ככה אחרי השיקום. אבל אנחנו מדברים על הרס של 70% מבית הקברות היהודי. כל לילה היו מגיעות לכאן מסעיות, והיו מעמיסים את המצבות של היהודים, את המצבות. למה לא? יש לנו פה כל כך הרבה אבנים, למה לחצוב אבנים? מהמצבות האלה הקימו שלושה מחנות של הליגיון הירדני. הקימו מחנה בהר ציון, הקימו מחנה פה באלעזריה ובראס אל עמוד. ויש לנו תמונות, ואתם יכולים גם להיכנס לאינטרנט, תמונות שרואים שהשירותים עשויים, העמדות, הכל עשויים מהמצבות של היהודים כאן בהר הזיתים. זה דבר אחד, חילול והרס של המצבות. דבר שני, יש לנו מתחתנו הכביש המפורסם, כביש ירושלים יריחו.
כולנו מכירים, ואין יורד לים המלח בדרך יריחו. זה כביש דרך יריחו המפורסם, ששנים רבות, כביש עתיק מאוד שיצא משער הריות, ובעצם הוביל את שלושת הדתות, כל אחד לכיוון אחר, למקום אחר, לאתרים במזרח. ובעצם בכביש, הכביש הזה, מה שעשו הירדנים, הם הרחיבו אותו, עשו אותו סטרדה שמה. עשו, אפילו היה להם שמה שדרה של עצים באמצע, בדיוק בבית הקברות עשו אותו סטרדה, לקחו את המצבות מהחלק המזרחי, שפכו לחלק המערבי, יישרו על הבית קברות ועשו ככה יופי של אוטוסטרדה בדיוק בבית הקברות. מה עוד? מפה, מהמסגד, כביש דוך לכאן. אנחנו ראינו את מלון אינטרקונטיננטל פה, 1964 הוא נפתח. כאן ייסדתי את מדינת הפתח. ומפה הם דוך, יש להם שביל, לא כל כך דוך, השביל הזה עובר דווקא בחלקת קהילת ירושלים, איפה שנראה, אבל הוא מוביל אותם למעלה. דבר נוסף, איפה שלא נגיע, אבל כדאי לדעת, בחלקת הספרדים העתיקה, איפה שמרכז המידע היום של הר הזיתים, שם עשו מגרש חנייה, פשוט שפכו גלי אפר על המצבות עצמם והתחילו לבנות כבר תחנת דלק, וב-67 אנחנו משחררים את העיר, חגיגה, מירושלים העתיקה וכל מה שקשור, רצים, אנשים רצים, תמונות, אנשים רצים, כל אחד לחפש את הקבר להר הזיתים, ומה שרואים, קודם כל הם נטעו המון עצים, יש לנו תצלומי אוויר של המון עצים שנטעו בתוך בית הקברות. בית הקברות מפוזר בעצמות, הפדומן על פני השדה, בית הקברות מלא אשפה, ועכשיו צריך להתחיל מההתחלה עבודה, צריך להתחיל לעבוד. כל חברה קדישה בפני עצמה מתחילה לעבוד, ואין פה, אין איזה גוף שמאחד את כולם. ודבר ראשון, עושים ליקוט עצמות, יש לנו כמה קברי אחים, אנחנו נהיה בקבר אחים אחד, ומתחילים לחשוב איך אני מתאים את, את המצבה למקום הקבר. כשבחלק מהחלקות אין לי בכלל מיפוי, חלק אין לי מצבות, מצבות שבורות וכן הלאה. אני לא אכנס לפרטים, אחרת לא, אנחנו רוצים גם קצת לעבור. אבל בגדול, תהליך השיקום הוא בעצם מתחיל, הפרושים הם אלה שעבדו ראשונים, 7 שנים, עבדו ושיקמו וגם מחשבו את הכל. היום הכל ממוחשב. עם הספרדים הייתה לנו קצת בעיה, כי משפחת פרנס, זו המשפחה של היו בחברה קדישה, הם החזיקו חזק חזק את הפנקסים שלהם קרוב לחזה ולא נתנו אותו, ורק לפני מספר שנים נתנו אותה, את הפנקסים, וברגע שהם נתנו את הפנקסים, אפשר היה לאתר הרבה מאוד, יש לנו פה אנשים שאני מכירה, שאיתרו את הנעדרים, רק בזכות הפנקסים שפרנס נתן אותם, ובארכיון העיר יושב אדם בשם אפרים לוי, עוד הוא עובד כל הזמן, מכתב חצי קולמוס, הוא מתרגם את זה, מעבירים את זה למחשב של מרכז המידע עיר דוד, אני עובדת בשיתוף פעולה גם עם עיר דוד, ודרך המחשב, ועם חברה קדישה ואתרה קדישה, באמת היום אפשר לאתר לא את כולם, חלק מהנפטרים, ובזכות זה גם התחילו לשקם את החלקה הספרדית. אז תהליך השיקום עוד לא הסתיים, אבל אנחנו, ברוך השם, רואים פה שהר הזיתים נראה אחרת לגמרי, וברוך השם, יש אנשים, אני מקווה שיהיה מסורת, אנשים מתחילים להבין שהר הזיתים הוא בית קברות שאפשר להסתובב בו, יש הבטחה, לא צריך לחשוש, ויש לנו גם את אפשר לפקוד את החללים שנהרגו פה ובאמת לא פקדו אותם. תחשבו ש-19 שנה את הניתוק הזה בין הורים וילדים ואיך ששרשרת הדורות נותקה במשך 19 שנה, אפשר לדבר ולדבר על זה, אבל זה כאב חזק, כאב, ממש כאב. יש לנו, הקימו אלטרנטיבה, איזה אוהל בהר הרצל, אבל זה עדיין לא זה. אז בואו אנחנו, מה שאנחנו נעשה עכשיו, אני... ערב טוב לכולם. במקרה שתי תפקידים אפשר לומר, קודם כל בשם עמיתים לטיולים, ברוכים הבאים לכולם, אנחנו ממש שמחים לראות פה הרבה אנשים. ובכובע השני שלי פה, שמי מאיר רוטר, כמובן מעמיתים לטיולים. אז ניתן לכם דווקא את כל הנושא ההדרכה, שרה ברנע תעשה בצורה הטובה ביותר, כמו שאנחנו יודעים.
אני אדבר רק על נושא של ביטחון ובטיחות, שני הדברים החשובים לנו כרגע. אנחנו קהל גדול, באמת ברוך השם יש פה קהל מאוד גדול. החלטתם את הרכבים למטה, חלקם חוסמים, חלקם לא, אז אתם חוסמים למעשה אחד את השני, אז להתעזר בסבלנות כמובן בסוף ההדרכה, אם מישהו הגיע טיפה אחורה, חסם את הרכב, לא נורא, לא קרה שום דבר. ההליכה, להשתדל להיות בקבוצה, כי בודדים מאוד קל ללכת לאיבוד כאן. יש כאן חושך, אתם תרדו למטה, יש מקומות קצת יותר חשוכים, מאוד קל לאבד או לחשוב או כל דבר, להשתדל כל הזמן לראות שאתם נמצאים עם הקבוצה, וביחד עם הקבוצה לא להתעכב מאחורה. לחבות פלאפונים זה בשביל ההבטחה, זאת אומרת לשים אותם על רשת, או השתקה זה סליחה בשביל לשמוע טוב את מה ששרה מדברת, ולא להפריע לאחרים. מה שחשוב בסיום כל הערב הזה, הערב הנפלא הזה, יציאת הרכבים תעשה למטה, דרך ציר גד שמנים, אני אדאג שניידת תחסום למטה, שאף אחד לא יעלה ויחסום אתכם. תרדו למטה דרך הציר הזה, הציר הצר, מה שנקרא כאן, קוראים לו בהגה המקומית שביל החמור, כי רק חמור הולך פה. ותרדו לכיוון גד שמנים, יציאה דרך ואדי ג'וז, שבשעות האלה רגועה, זה אזור תעשייה שם, אזור מוסכים, לא צריך לחשוש, אפשר לה, באמת באופן חופשי, יציאה לכיוון או גבעה צרפתית או כביש אחד או כל מקום אחר. אז זה מאוד חשוב לנושא הבטיחות והביטחון, ומעבר לזה באמת שיהיה לכולנו ערב מענה, ערב נעים. לגבי מאסף, אנחנו נעלה למעלה, נרד לכיוון, לאנדרטה. אנחנו, הרעיון הוא כזה, אני אצביע על הקבר, אנחנו לא כולנו יכולים להיות ליד אותו קבר. אני אלך, אני אצביע על הקבר, אני אעמיד מישהו שגם יראה את הקבר, ואנחנו נתכנס יותר למטה, ואנחנו נספר על הדמות שעברנו ועל האנדרטה, וככה אותו דבר גם הלאה. אני אדבר בכללי עם כולם, ואחר כך נעמיד מספר אנשים שיראו איפה הקברים. בסדר? זה נראה לי הכי נכון כאן.